דברים של הגאולה, של הכיפה, של כמו את הגבוהות אל המאחזים, בואו תהיו חלק מאבק השמירה עם בוחר ארץ הקודש בידיים יהודיות, בואו תהיו שתמים מצווה חשובה של יישוב ארץ ישראל. Thank you.
פועל בשטח. It's also the only place in Israel that gets snow. One of the only. עוד שנייה רפיח, כי... למה היא צועקת?
a little bit and then I'll get No. Okay. Best they want their yogurt steak. Okay. Okay. Thank you.
כנגד ההשתלטות הערבית שמשתוללת פה בזרום ליישבת ארצנו. אם אנחנו לא נהיה שם, האויב יהיה שם. תרומות ליישוב הארץ, יהודים יקרים. כנגד ההשתלטות הערבית שמשתוללת פה בזרום ליישבת ארצנו. תרומות ליישוב ארץ ישראל. באיזה מבנה, מרקוד, עכשיו.
Mami, ¿qué es lo que te pasa? ¿Cuándo?
רציתי לבוא במהירים. Thank you.
תעמוד שם, אם יש משהו, תגיד לי, אני פה. מה? Thank you.
Allez.
Ich habe mich nicht mehr so gut gemacht.